מה נעשה, מה נעשה? חסר עורך לקליפ הזה. אני לא רוצה, אני לא רוצה להגיע לקצה. מה נעשה, מה נעשה? חסר עורך לקליפ הזה. אני לא מוצא, אני לא מוצא, כבר מאוחר צריך לצאת מזה. הם הכירו בחתונה, אבא דודה שידחה, הוא לבש חזות שפויה, היא לבשה סמלה. הקליק היה מדהים, אבא נגילה. 1, 2, 3 וההיסטוריה התחילה. הראש שלי צלוי, הגוף שלי רפוי, המוח שלי כלוי אפוי, אני מנוון. צריכים לעשות סרטון ואין כישרון, מבינים אותך פתאום, ואז התחילה הקרמה. נכנסנו לעניין, ישבנו כולם יחד עד שיצא עשן. זרקנו רעיונות על זוג החמודים, והתחלנו כך לכתוב כמה חרוזים. חמודי וחמודה, שני חמודים, היא עורכת דין, הוא עורך סרטים. יש לה הכל הזה מלא סגולות, הוא הביא לנו את הקרמה, זה יוצא פצצות. מה נעשה, מה נעשה? חסר עורך לקליפ הזה. אני לא רוצה, אני לא רוצה להגיע לקצה. מה נעשה, מה נעשה? חסר עורך לקליפ הזה. אני לא מוצא, אני לא מוצא, כבר מאוחר צריך לסגור את זה. הם התחילו את החיים בדירת הרווקים, ובלי ששמנו לב הפכו לזוג תכונים. בביתם הם מארחים ארוחות למופת, עיר שפיתה קינוחים ובצ'ילי שולט. ואז בא פרגי, פולק התרכך, ובלי להתכוון לאוניברסיטה הולך. כסף שם בצד, לא בשביל הלוטו, אחד מתוך הפורום זה חלק מהמוטו. אז נברך את הזוג המשתדך, הוא רוצה לרחף ואת רוני ללטק. לא צריך כלום, רק עם רוני לקום. שוקולד טוב, זה דופק לי את הראש, בום. סיבוב משמיים עם הקרם על הידיים, עם עדשות הוא עם משקפיים. הוא חודר לה ללב וגם לאוזניים, לוקח אותה עופר, לפניכם התוצאה. מה נעשה, מה נעשה? יצא לא טוב לשנוזל הזה. אני לא רוצה,